looking for some time when I came across this sign saying who are you and where are you from we don't like when visitors come בן עזריאל, הלחץ של צדק, וזה השוויון! באיזה משחק נהדר, יש לנו כאן במושבה בפתח תקווה. עכשיו ההזדמנות של בן חייב, לטוטף, וזה ברשת. 1-0, הפועל תל אביב, זה קורה בדקה ה-20. דמרי התחיל. בן חיים המשיך, וטוטו תמוז, בינגי חסיים. רדי לעבר ייני, איזה גול! שירן ייני, עם השישי של מכבי תל אביב. תולסה עושה את הסיפור ובועס, נימו! איזה יופי של שער, אייל תולסה! That's the one thing you can believe it. My heart is on the bottom. Ezra, Shumar! William Amasha, Kovesh, 2-1, Lemakabi Haifa. And show you what is cold. I don't need no sympathy. זו טעות גדולה מאוד של רועי כהן. והנה ההמשך ב-2-0. ואבי ליקן חוגג. איזה טעות של רועי כהן. עוברת החומה את הכדור. והנה קטן, לוקח את זה, שם את זה בפנים! איזה שער של יניב קטן! טוב, אבוקרט, יש לו שם שטח. אבוקרט עובר באחד על אחד, גם בועד לשער! איזה שער מדהים של אבוקרט! הללויה! איזה גול נהדר! רן אבוקרט!